שלום, קוראים לי נועה תלמור, אני גרה בתל אביב, אני מאמנת להתפתחות אישית. הכרתי את אלירן דרך הפייסבוק, וגם דרך הפייסבוק וגם בשהות שהייתה לי בתובל, בבית בריאות. הכרתי בן אדם מעורר השראה שיש לו ידע אינסופי בבריאות פיזית ונפשית של בני אדם ורוחנית, ושיש לו לב טהור וחזון כזה, תשוקה עזה להביא ידע חדש ובריאות לאנשים. אז מאוד נהניתי להכיר את אלירן ולשהות. הייתי בערך חודש בבית בריאות. אני אספר לכם 3 דברים שלקחתי מהשהות שלי בבית בריאות. אחד זה החיבור לטבע, שבתובל יש טבע מדהים, נוף מדהים, זריחות יפהפיות ושקיעות יפהפיות. וכאן כשאני גרה בתל אביב אני מרגישה ששכחתי את היופי שיש בטבע ואת האנרגיה שהוא יכול לתת לנו כדי לרפא את עצמנו ולהחזיר איזושהי שלווה ושקט לגוף שלנו. אז החיבור לטבע זה דבר ראשון. דבר שני שלקחתי זה ההליכות, שהתחלתי לעשות הליכות גם בתל אביב בים, וזה עושה לי מאוד טוב. והדבר השלישי שלקחתי זה שהתחלתי לבשל, שקודם לא בישלתי ועכשיו אני מבשלת. אני טבעונית כבר 2 אז עכשיו גם התחלתי לבשל אוכל קצת יותר בריא, להשרות ולהנביט קטניות, ולעשות מהם תבשילים לפחות כמו התבשילים של גל, או שואפים להיות התבשילים של גל, כי היא מדהימה, ואני מאוד שמחה שהייתי בבית בריאות ויכולתי לקבל ערך גם מאלירן וגם מגל וגם מכל הצוות שהוא מדהים. זה עשה לי מאוד טוב, למדתי הרבה מאוד על עצמי, ואני מאחלת לכל אדם לבוא ולהכיר את הבית בריאות של אלירן. ותודה אלירן וגל על האהבה שלכם והרצון האותנטי שלכם שיהיה לי ולשאר החבר'ה שיהיה לנו טוב. תודה רבה.